ההורים שלי היו שניהם קוסמים. אני לא זוכרת לגמרי באיזה אופן, אבל אני זוכרת שאמרו לנו שיכול להיות שגם לנו, הילדים, יהיו יכולות קסומות כלשהן שנקבל בירושה, ושאנחנו נדע על כך ברגע שקיבלנו את זה. חיינו יחד בבית קטן על חוף ים. הייתי הבת היחידה בין 6 אחים. ואז יום אחד פרץ אלינו לבית רוצח. ההורים שלי החביאו אותי עם אחי הקטן מתחת למיטה, ואת שאר אחיי במקומות אחרים. לא ראיתי מה קורה, אבל שמעתי את הצעקות מהחדרים האחרים. לבסוף הרוצח נכנס אל החדר שלנו. היה נראה שהוא מחפש משהו, והוא מלמל לעצמו. עוד אחד, רק עוד אחד. לבסוף הוא נעצר ליד המיטה שלנו, ובחבטה הרים אותה. הוא הושיט את ידו אליי ועמד לתפוס אותי, כשאחי הקטן קפץ לעמוד ביני לבינו. הרוצח תפס בבגד של אחי, והסתכל לי בעיניים בחיוך מרושע. הוא אמר לי, תגידי תודה, בזכות הילד הזה אני לא ארצח אותך. למה שלא תקדישי את כל החיים שלך לנקום בי? יום אחד תחפשי אותי ותמצאי אותי, ואז אני ארצח אותך פי 2. הוא הרג את אחי תוך כדי שהוא מסתכל לי בתוך העיניים. לא הייתי יכולה להסיט את מבטי. באותו רגע יכולתי לראות לו בעיניים שהוא רוצח. זה קצת קשה להסביר. זה לא שאני הבנתי שהוא רוצח, או הרגשתי שהוא רוצח, או אפילו ידעתי שהוא רוצח. את כל אלה כבר ידעתי לפני כן, אבל עכשיו, כשהסתכלתי לו בעיניים, ראיתי שהוא רוצח. ולא יצא לי לפגוש עוד הרבה רוצחים אחרי כן, אבל אצל המעט שכן יצא לי לפגוש, יכולתי לראות בעיניים שלהם את אותו הדבר. כנראה שזה קשור לקסם שקיבלתי מההורים שלי. יכול להיות שזה הושפע מהמצב הנפשי שהייתי בו, אני לא יודעת. טייבריה סיימה את הסיפור שלה, ושני האלפים הקשיבו לה בשקט. בעוד היא סיפרה, השומר התקרב אליהם ונשען על הקיר. אני יודעת שאולי זה קשה להאמין, אבל זה הסיפור שקרה לי, וזה הכוח שלי, אמרה אחרי זמן מה שהם לא הגיבו. לא, אני מאמין לך, אמר טריון. זאת לא הבעת פנים של מישהו שמשקר. אז עשית את מה שהוא אמר לך? שאל השומר. טייבריה הסתכלה עליו, ולאחר רגע של מחשבה הנידה בראשה. נקמה? איך זה יעזור לי? זה רק יגרום לי למות. מה הטעם בלהוסיף עוד אלימות? אני לא מסוגלת לדמיין איך זה יעזור. חוץ מזה, גם אם הייתי רוצה למצוא אותו, אין לי מושג אפילו איך קוראים לו. וזה אולי יישמע טיפשי, אבל אני לא זוכרת בדיוק איך הוא נראה. השומר גיחך לרגע, ומיד עצר את עצמו. מצטער. הוא הזדקף. בסדר, בוא נראה מה אנחנו יכולים לעשות. סליחה? שאלה טייבריה. טוב, אם נתעלם מאמיתות הסיפור שלך, הדברים האחרים שסיפרת לנו מספיק מעוררים חשד בליבי כדי שננסה לברר אותם. ולמעשה, אני חושב שאולי יש דרך שטריון יצא מפה באופן חוקי. אני אברר את העניין. חכו כאן. הוא הסתובב ויצא מהבית, בלי שטייבריה הספיקה אפילו להודות לו. לקח לשומר קצת זמן להבין מה עליו לעשות כדי להוציא את טריון מהעיר, אבל לבסוף הוא הצליח למצוא פתרון. מסתבר שיש חוק ישן בעיר שמאפשר לאדם לעזוב את העיר לסיבה חשובה, כגון טיפול בתיק שלו או ביקור למקרה חירום משפחתי, אם הוא מלווה בשני שומרים, ולא נשאר לבדו בשום שלב. זה חוק שכמעט לא משתמשים בו, ולכן לא היה לו כל כך פשוט למצוא אותו. לכן טייבריה נשארה לישון בלילה בעיר הפושעים, ורק למחרת הם יכלו לצאת. היא, טריון, השומר שליווה אותם, ועוד שומר שהסכים לבוא. הם הגיעו לעיר הבירה בשעות צהריים, וכמו שהיא הייתה כשטייבריה וחבריה הגיעו לראשונה, היא הייתה ריקה ושוממה. נראה שגם לטריון וגם לשומרים זה נראה משונה. איפה כולם? שאל טריון. ממה שהבנתי מסמן, אנשים מפחדים טייבריה קטעה את דיבורה כשנשמע רחש של תנועה מהירה. היא הפנתה את מבטה לכיוון ממנו נשמע רחש. בהתחלה היא לא ראתה דבר, וחשבה שאולי היא רק דמיינה. אבל ברגע הבא, מבעד לעצים, יצא לקראתם יצור סגול. אותו סוג יצור שהתקיף אותם באותו הלילה, רק גבוה יותר. הוא דמה לתיאור של היצור, שמיקה ולר נלחמו מולו כדי להגן על הירוסה. מזה קרא טייבריה. שני השומרים נעמדו מיד בין טייבריה וטריון ליצור, והניפו את החניתות שלהם. מה היצור הזה? שאל טריון. אני לא יודעת, אבל סמן אמר שראו את היצור הזה מתקיף אנשים בלילות. אף פעם לא. טייבריה השתתקה שוב, כשמבעד לעצים החלו לצאת עוד ועוד יצורים דומים. לא יכול להיות, אמרה טייבריה. מאיפה הם צצו? היצורים עמדו במרחק מהם והסתכלו עליהם. לא נראה שהם מתכננים להתקיף אותם, אבל הם כן נראו דרוכים. צעדים נשמעו, והשומרים נהיו דרוכים אף הם. מבעד לעצים, מהמקום ממנו יצאו עד עכשיו היצורים הסגולים, יצאו שתי דמויות. שתי הדמויות האלה לא היו יצורים סגולים, אלא אלפים, ולא סתם אלפים, אלא לא אחרים מאשר הירוסה וסלדור. עוד מעלתך, קרא אחד השומרים. הירוסה וסלדור נעמדו בין היצורים הסגולים והסתכלו על טייבריה וחבריה. הבעת הפנים שלהם הביאה לטייבריה שהם לא עומדים בניגוד ליצורים הסגולים. אני חייבת להגיד לך נערה,
שאתם ממש עזרתם לנו. אמרה אירוסה. מה? שאלה טייבריה בבלבול. התקיפו, קרא סלדור. ברגע הבא היצורים הסגולים החלו להסתער על בני החבורה. היזהרי, קרא טריון, ומשך את טייבריה לעמוד מאחוריו. שני השומרים התכוננו למתקפה של היצורים בחניתות שלהם. התקפות פיזיות לא יעזרו לכם, קרא טייבריה. הם לא נפצעים. מה? שאל השומר, וסובב את ראשו להסתכל על טייבריה. זהירות, קרא חברו, אבל מאוחר מדי. אחד היצורים הסגולים הגיע אל השומר מוסח הדעת ותקף אותו. השומר לא הפסיק להתנגד, ואצבעותיו החדות של היצור חדרו אל תוך הזהו של השומר. לא, קרא טייבריה. לרגע לא קרה כלום. השומר עמד שם ולא זז, כאילו משותק. לא זלג דם מפצעיו. למעשה, בעוד האצבעות של היצור עוד נמצאות בתוך החזה של השומר, לא נראה שיש לו פצע כלל. אבל ברגע הבא, דבר משונה התחיל לקרות. מתוך ידו של היצור החל לצאת משהו סגול, שהתחיל להתפשט סביב גופו של השומר המותקף. השומר עזב את החנית מידו, ופניו הביעו אימה או כאב. הדבר הסגול הגיע אל פניו, והחל להתפשט סביב ראשו. היצור הסגול התרחק מהשומר, שנראה פחות ופחות כמו שומר. לבסוף, הדבר הסגול הקיף את כל גופו של השומר, וטייבריה בלעה את רוקה כשהבינה מה קרה. השומר הפך להיות אחד מהיצורים הסגולים בעצמו. הוא עמד שם לכמה רגעים, ולאחר מכן הסתובב, והסתער על חברו השומר בהתקפה. לכל הרוחות קרא השומר שנשאר והתחמק מההתקפה שלו. הוא מיהר להעמד ליד טריון וטייבריה, ולשמור שהיצורים לא יגיעו אליהם. כדאי שנשאר ביחד, אמר. אני לא מבינה, היצורים האלה, הם כולם אלפים? בדיוק, מחאה הירוסה כפיים, כשחיוך רחב על פניה. לקח לנו זמן לגרום לכך שהכללה תשפיע גם ביום, אבל סוף סוף הצלחנו. ואת הבאת אלינו את טריון, כדי שנוכל להשתלט גם עליו. את לא מפסיקה לעזור לנו, ילדה קטנה. נראה שלפחות כרגע היצורים הסגולים לא זזים. כנראה שהם פשוט מחכים לפקודה. את, הסכמת שאני אלך כי ידעת שאני אביא אותו אל כאן? שאלה טייבריה. אל תהי טיפשה. הסכמתי לי שתלכי כי רציתי שתעופו לי מהדרך. לא ציפיתי שתצליחי להביא את טריון לכאן. הירוסה, הסבירי לי מה מתרחש כאן, קרא טריון. אני מניחה שאני יכולה לספר לכם את הרעיון הכללי. זה בסדר, סלדור? תעשי מה שבא לך, אמר סלדור, ולהפתעת טייבריה חייך גם הוא. בקיצור, אנחנו מתכננים להפוך את כל האלפים בממלכה שלכם לצבא האישי שלנו. ואז נעבור לממלכה הבאה, ואז אל הבאה, ואז אל הבאה, אמרה הירוסה. זה מה שאנחנו עושים. מעולם לא אמרנו לך מה היה האסון שפקד את אלפי הערים, נכון? לא ייתכן, אמר טריון. ואת? את הרגת את קלריאל. לא, זה היית אתה, אמר סלדור. אחזת את הסכין בידך ודקרת אותה. אני ראיתי את זה, אתה יודע. החיוך על פניו הסביר לטייבריה מה קרה. השתלטתם עליי, אמר טריון. הפנטתם אותי. אני מבינה. התיידדתם ממשפחת המלוכה, ואז הרגתם את המלכה, אמרה טייבריה. ובכך שהפללתם את המלך סילקתם אותו. אחר כך עשיתם את הנסיכה חולה, וזה השאיר אתכם בתור המחליפים היחידים. כשהיא שמעה את דבריה של טייבריה, הירוסה התחילה לצחוק בקול. גם סלדור גיחך. ואני כבר חשבתי שהיא ילדה חכמה, אמרה הירוסה. טוב, די עם הדיבורים, אמר סלדור. התקיפו. חלק מהיצורים הסגולים, ומי שהיה שומר עד לפני כמה רגעים ביניהם, הסתערו על טייבריה והשאר. בעוד השומר התמודד מול חלק מהם, חלק עקף אותו, והתקיף את טייבריה. לא, קראה טייבריה, עצמה את עיניה וניסתה לגונן על פניה. היא שמעה צליל נקישה, וטייבריה פקחה את עיניה. לידה עמד לר, מגונן עליה בגופו. חרבו שלופה ביד אחת, והמגן שלו בשנייה. את בסדר? שאל אותה. כן, אמרה טייבריה. מצטער על העיכוב, אמר לר, וחייך אליה חיוך מעודד. טייבריה הפנתה את מבטה, וראתה שגם מיקה נמצאת שם. שתי חרבותיה שלופות, והיא והשומר נלחמים ביצורים הסגולים. אל תתקיפי אותם, קראה טייבריה. הם אלפים מקוללים. מה? קראה מיקה. היצורים הסגולים הם אלפים? בעוד הם נלחמים ביצורים הסגולים, טייבריה ראתה את סמן ואת הריבל הנסיכה, כעת בריאים ושלמים, מתקרבים אליהם מבעד לעצים. שניהם הגיעו אל טריון וחיבקו אותו. אבא, קראה הריבל. אמרתי לכם להישאר בצד, קראה מיקה בתסכול, זה מסוכן פה. ואני אמרתי לך את אותו דבר, אמר לר, בעוד הוא מגן בעזרת המגן שלו, על מיקה מההתקפה של יצור סגול. אני אשמור עלייך ולא אתן לך להיפגע. מיקה הסתכלה על לר במבט עוד יותר מתוסכל. אתה יודע שאני יודעת להגן על עצמי. כן, אבל... התחיל לר, אך לא סיים את דבריו. מספיק. נשמעה נקישת אצבע, והיצורים הסגולים נעצרו במקומם. כולם הפנו את מבטיהם לעבר מי שדיבר, וראו שהיה זה סלדור, שמבטו היה כועס.
אתה, אמר לר, ומבטו הרצין. זה לא מתקדם לשום מקום, אמר סלדור. ידענו שאנחנו צריכים להיפטר מכם. למרות שעזרתם לנו, אתם ממש מפריעים לנו. זו הפעם הראשונה שאני רואה אותך מביע רגשות כל כך, סלדור, אמר לר. הוא הפנה את חרבו לעבר סלדור, והסתכל עליו במבט מאשים. מאז שהגענו לפה, משהו בך ממש הפריע לי. לא ידעתי מה זה היה בהתחלה, אבל ביומיים האחרונים דיברתי קצת עם סאמן, והוא אמר לי משהו שהבהיר לי בדיוק מה זה היה. אמר, וזה גם מה שהבהיר לי, שללא ספק אתם הם אלה שקיללו את הנסיכה ואת סאמן. כשאתה אומר שאנחנו קיללנו אותם, אתה מתכוון למחלה שנפלה עליהם? שאלה ירוסה. לר הפנה לעברה את מבטו, בלי להזיז את חרבו מסלדור, והנהן. אתה לא יכול להיות טועה יותר, אמרה ירוסה. הכללה לא הפכה אותם לחולים. הכללה גרמה לכך שבמהלך הלילה האלפים יהפכו ליצורי הצל. זה מה שהכללה עושה. כלומר, עכשיו היא פועלת גם בשעות היום, אבל זה הכל. היא וסלדור גיחכו. מי שגרם להם להיות חולים הם אתם, לא אנחנו. אנחנו? שאלה מיקה. למה את מתכוונת? סיפרתם לי שביער הותקפתם על ידי יצור צל קטן, אתם זוכרים? ואתם גם גוננתם עליי מפני יצור צל בוגר, אמרה ירוסה. ומה בדיוק עשיתם ליצורי הצל האלה? עשינו? שאלה מיקה בבלבול. לא עשינו להם כלום. למעשה, להתקפות שלנו עליהם לא הייתה כל... היא השתתקה, כשהיא הבינה מה היא אמרה. בינגו, אמר סלדור. התקפנו אותם, מלמלה מיקה. בדיוק. התקפות ליצורי הצל לא פוגעות בהם, אבל הן מכניסות את האלף למצב של מחלה, אמרה ירוסה. זה לא היה חלק מהתוכנית שלנו, אבל העובדה שהתקפתם את הנסיכה, אחרי שהיא יצאה לשוטט ביער במהלך הלילה, עזרה לנו להשתלט על הממלכה עוד יותר בקלות. שמעתי מספיק, אמר לר. אתם אשמים בהכל, אם כן. רציחת המלכה, הפללת המלך, השתלטות על בני הממלכה וקיללתם. אין ספק שהכל באשמתכם ירוסה וסמן. או שאולי עליי לומר, המלך ניקולס והמלכה נרקיסה. דבריו של לר לא היו ברורים לטייבריה, והסתכלה עליו בבלבול. סלדור וירוסה הסתכלו אחד על השנייה, ואז סלדור הניח את ידו על הפנים. תמיד אמרתי שאתה אידיוט גמור, אמר. גם השמות האלה היו מזויפים. איך הבנת את זה? שאלה ירוסה, והחיוך נמחק מפניה בפעם הראשונה. נראה שלר ממש מעצבן אותם. טוב, הייתה השיחה שהזכרתי קודם עם סאמן, אמר לר, והתחפושות שלכם די טובות. פיות ואוזניים חדות מזויפות, מה? או שאולי זה קסם? זה לא משנה. אבל הדבר הראשון שגרם לי לחשוב עליכם היה... אתם יודעים מה? אני אתחיל בשאלה. איך קוראים לה? הוא הורה בעזרת מגנו על טייבריה, אם כי החרב שלו עדיין הייתה מופנית אל סלדור. ירוסה וסלדור הסתכלו על טייבריה, ואחרי כמה שניות של מחשבה, סלדור ענה. טייבריה, אבל למה אתה שואל את זה? ואיך קוראים לי? לר, אמרה ירוסה. ופה בדיוק נמצאת התשובה לשאלתך, אמר לר. אנו מעולם לא הצגנו את עצמנו בפניכם. אנשי המשמר הציגו בפניכם רק את מיקה, כך שהם אמרו לכם את השם שלה בלבד. את השמות שלי ושל טייבריה למדתם תוך כדי שיחה. אתם יודעים איך קוראים לנו, כמובן, אבל בשונה ממנה, אותי אתם מכירים. זו הסיבה שלא היית צריכה לחשוב אפילו שנייה כששאלתי אותך רשמי. לר, על מה אתה מדבר? שאלה טייבריה. זוכרת שסיפרתי לכן שאת המגן ואת השריון שלי קיבלתי לאחר שהצלתי את חייו של מלך? אמר לר. ובכן, זהו המלך המדובר. כמובן, הוא איננו אלף, הוא בן אדם. וכך גם אשתו. מה? שאל טריון. אז הכל היה שקר? שאל סאמן. רצינו להעיף אותך מהפנים שלנו וידענו שהתלהבת מהעסק האבירי הזה, אמרה ירוסה. לכן נתנו לך את השריון והמגן. ידענו שזה יספק אותך ושתעזוב אותנו לנפשנו. טוב, די עם הדיבורים. התקיפו. סלדור, או איך שלא קוראים לו, דיבר בצורה כל כך קרת רוח, שלקח לבני החבורה רגע לשים לב לכך שהיצורים הסגולים חזרו להתקיף אותם. לעזאזל, קרא מיקה, וחזרה להתגונן מפני היצורים. ואנחנו לא יכולים להתקיף אותם. זה בסדר, קרא סאמן והתקרב אליה. יש לנו מספיק תרופות. אם ניתן את זה לכולם, זה ישחרר אותם מהכלל. בעוד הוא התקרב אליה, אחד היצורים הסגולים הסתער עליו מאחורה, ודקר אותו בגבו. סאמן, קרא הריבל. לא, אמר טריון. אבל זה היה מאוחר מדי. בדיוק כמו עם השומר מקודם, גופו של סאמן החל להתכסות בחומר הסגול, והוא הפך אט ליצור צל בעצמו. אחרי שהוא הפך ליצור צל לגמרי, היצור שתקף אותו נסוג, וכך עשה גם מיקה. סאמן יצור הצל עמד שם לכמה רגעים בשקט. ואז הפנה את מבטו אל טריון ואל הריבל. הריבל נראתה מבועטת, וטריון נראה עמום. אחי, מלמל טריון. סאמן הסתער על טריון ועל הריבל במהירות, ידו מונפת בהתקפה. טריון גונן על ביתו בגופו, אולם ברגע הבא סאמן נעצר. הפה שלו, שנראה כמו קרע, נפתח, ומתוכו יצא קול צרוד, שבקושי נשמע קול אנושי. אך,
אך. הוא סובב את ראשו והפנה אותו לעבר סלדור והירוסה. הם נרתעו לאחור. מה אתה עושה? התקף אותו, קרא סלדור. סאמן הסתובב לכיוון סלדור והירוסה. לא. אך. מה? שאל סלדור ונראה מבולבל ומפוחד. סאמן זינק שוב בהתקפה, הפעם לכיוון סלדור והירוסה. הגנו עליי, קרא סלדור. שאר יצורי הצל נעמדו בין סאמן לסלדור והירוסה, אבל סאמן היכה בהם וסילק אותם מדרכו. תוך כדי ריצה, סאמן הרים את החנית שהשומר הראשון הפיל, ואחז בה בשתי ידיו. מה קורה פה? שאל השומר. אין לי מושג, אבל זו ההזדמנות שלנו, קראה מיקה והצטרפה בריצה אל סאמן. סאמן הגיע אל סלדור וזינק עליו. אך, משפחה, לא. לא יכול להיות. סאמן הוא האח של טריון? אמרה הירוסה במבט המום. אין לך זמן להסיח את דעתך, קראה מיקה בקול חנוק, והניפה בחרבה. זה בשביל קלריאל. לא. בדיוק כשמיקה הגיעה להירוסה והתקיפה אותה בחרבה, סאמן יצור הצל תקף את סלדור בעזרת החנית. לשניים לא היה נשק כלל, ולא נראה שהם היו מוכנים להתגונן מפניהם. שתי המתקפות היו קטלניות, ושתי הגופות נפלו על הקרקע. רגע אחרי ששני המתחזים נפלו על הקרקע, כל יצורי הצל הפסיקו לזוז. הם פשוט עמדו שם, ולא עשו דבר. היחיד שעוד זז היה סאמן, שרק הסתובב והסתכל על טריון והריבל. מה קרה? שאלה טייבריה בבלבול. אני חושב שבלי הוראות מהאדונים שלהם, ליצורים האלו אין מוטיבציה לפעול, אמר לר. האם אנחנו יכולים להחזיר אותם בחזרה לאלפים? שאל השומר. אני מאמין שכן, אמר לר. סאמן הכין תרופה שגם מרפאת אלפים מהמחלה וגם מהכללה. אם ניתן להם אותה, זה אמור להחזיר אותם לעצמם. כשהם שמעו דבריו, גם טריון וגם השומר נאנחו הנחת רווחה. מיקה ולר ניגשו אל טייבריה, לראות מה שלומה. את בסדר? שאלה מיקה. כן, תודה, אמרה טייבריה, תוך כדי שהיא מתנשמת עמוק כדי להרגיע את עצמה. זה היה קצת מפחיד. אז מה קורה עכשיו? שאלה מיקה. ובכן, אני מאמין שאת חפותו של טריון לא יהיה קשה להוכיח, אחרי שהפושעים האמיתיים יתוודו, אמר לר. הוא יחזור למלוך עד שביתו תגיע לפרקה ותהפוך בעצמה למלכה, לא? לר, אמרת שסאמן עזר לך להבין את הזהות של האלפים המתחזים. מה הוא אמר לך? שאלה טייבריה. כן, אמר לר והצביע על המגן שלו. אחרי שהוא התרפא הוא שאל אותי על הסמל הזה. הוא אמר שיש למלכה הירוסה שרשרת עם סמל זהה. מכיוון שקיבלתי את המגן הזה מהמלך ניקולס, הקשר בין הסמל הזה להירוסה התחבר לתחושה הלא נעימה שסלדור גרם לי להרגיש, וכך הבנתי מי הם. טוב, עכשיו כשזה נגמר, אנחנו יכולים לחזור לסיבה לשמה בנו, לא? אמרה טייבריה. מה אתם אומרים, שנשאל את טריון אם הוא יודע משהו על המיקום של האבן? מיקה ולר הסתכלו זה על זו, ואז החזירו לטייבריה מבט מתנצל. טוב, זה לא יהיה נחוץ, אמר לר. אנחנו יודעים לאן עלינו ללכת עכשיו. או לפחות חושבים שאנחנו יודעים, אמרה מיקה. מה? על מה אתם מדברים? טייבריה הייתה מבולבלת מאוד. טוב, אז כשהיינו בדרך בעקבות הסרפד האנג'לי, הופיע לנו מול העיניים איזו ציפור משונה, אמרה מיקה. היא ניגשה עליי והיה קשור לה לרגל מכתב שהיה ממוען אליי. אני אראה לך אותו אחר כך, אבל בעיקרון היה כתוב שם מידע על המיקום של האבן. מה? אוף, למה אני תמיד מפספסת את הדברים הכי חשובים? טייבריה הייתה מתוסכלת. זה בסדר, חיכה מיקה, והניחה את ידה על כתפה של טייבריה. את עשית את הדבר הכי חשוב, הבאת לכאן את טריון. אני חושבת שבלעדיו, סאמן לא היה מצליח לצאת מההשתלטות שלהם. בהחלט, אמר לר. מיקה מיד הפנתה את מבטה לעברו והפכה לכועסת. ותגיד, מה נסגר איתך? מה זאת אומרת שאתה תגן עליי? מה הבעיה? זהו תפקידו של אביר להגן על העלמה היפה, אמר לר במגננה. חששתי שההתקפה של יצורי צל רבים כל כך תהיה מסוכנת מדי, ולא תוכלי להתמודד מול זה. לחשוב שאישה יפה כמותך תהפוך להיות יצור סגול מכוער שכזה, ותפסיק לדבר על היופי שלי, זה מתחיל להרגיז אותי.